אין דבר בעולם שמקיף את האדם ממש מכל הצדדים כמו הסוכה. הסוכה היא מסובבת את האדם. זה הזכות שלנו הגדולה, שיש לנו הסוכה שהיא מסובבת אותנו, ממש. רבותינו אמרו שהסוכה היא דומה לתיבת נוח. נוח ניצל מהמבול בגלל שהיה בתיבה. הסוכה זה כמו תיבת נוח, ניצלים מכל הצרות, מכל הבעיות. כשאדם הסוכה, הזכות של הסוכה מלווה אותו, זוכה להינצל מכל הצרות, מכל הבעיות. איך זה רמוז? אתם סוכה, כמה עולה סוכה? 91, סמך 60, וו 66, אחר כך כף 86, ועוד ה' 91, נכון? 91. כמניין הוויה עדנות, הוויה עדנות. תשלב אותם, ככותבים הוויה עדנות, י' א', ה' ד', ו' נ', ה' י'. ואז, תקי י' פעם א', זה 10. אחר כך, י' פעם א', אחר כך מה יש לנו? ה' ד'. ה' פעם ד', זה 20. 20 וי' זה 30. 30 אמה קומתה. תיבת נוח הייתה 30 אמה קומתה. אחר כך, מה יש לנו? ו' נ'. ו' פעם נ' כמה? 300. 6 פעם 50, 300. הסוכה הייתה 300 אמה אורך הסוכה, התיבה. 50 אמה רוחבה ו-30 אמה קומתה. 30 אמה קומתה, ראינו. זה י' פעם א' והיא פעם ד'. זה 30 אמה קומתה. אחר כך, ו' פעם נ', 300, 300 אמה אורך התיבה. 50 אמה רוחבה. מה בא אחר כך? י' א', ה' ד', ו' נ', ה' י'. ה' פעם י', כמה יהיה 50? הנה 50 אמה רוחבה. והנה הסוכה. זה בדיוק יעלג אותה הסוכה, י' א', ה' ד', ו' נ', ה' י'. וזה העניין הגדול של של הסוכה. שהיא כמו תיבת נוח, שהיא מצלת מהמבול ששוטף בחוץ. כמה זה מעלת הסוכה היא גדולה. כתוב במשנה, חולין ומשמשיהן פטורים מן הסוכה. פשט, מי שחולה ולא מרגיש טוב, קשה לו בסוכה. מותר לו לשנות בית, מותר לאכול בבית. גם מי שעוזר לו, משמש אותו, גם הוא מותר לו. אבל בדרך חסידות אומרים, חולין ומשמשיהן פטורים מן הסוכה. מי שחולה, איך הוא יהיה פטור מן החולי? מן הסוכה. למה? אם הוא ייכנס לסוכה, הקדושתה גדולה. שם יש קדושה גדולה, אור גדול שיורד מן השמיים, ואדם יוצא מזה, יוצא מכל הבעיות האלה. כתוב בראשית חוכמה, ספר ראשית חוכמה של רבי אליהו דוידש. כותב בשם הרמק, רבי משה קורדובירו, שהרמק לא היה מדבר בסוכה. שום דיבור, רק דברי תורה. למה? היה אומר הרמק, הסוכה קדושתה יותר קדושה מבית הכנסת. היות ומצוות סוכה זה דאורייתא. בית הכנסת זה דרבנן. זה מעלתה כך גדולה. ולכן מנהג חסידי בית אל מביאים את ארון הקודש ואת התיבה, הכל לסוכה. הסוכה נהפכת להיות גם בית הכנסת, גם סוכה, הכל. וגם פה בישיבה עושים ככה. כל התפילות, מליל סוכות, עד גומרים סוכות, מתחילים שמחת תורה, מנחה האחרונה עושים בסוכה. הכל. למה כמה שיותר להיות בקדושת הסוכה. אמנם מורנו רבי עובדיה כותב להלכה שקדושת בית הכנסת יותר גדולה מקדושת הסוכה. אבל אני אומר לכם, שהנשיא שחוכמה קושב רבי שאומר מישהו כמו שיקום דיברו, גם הגאון חידה כותב שהקדושה של הסוכה, קדושתה אומר, אני ראיתי חסידים ואנשי מעשה רועדים כשנכנסו לסוכה. וגם כשהיו נכנסים לסוכה, היו מנשיקים את הדפנות שלה, את הקירות של הסוכה, היו מנשיקים מהקדושה הגדולה.
וכתוב בשם הרבה נוערי, שהיו רואים את האור, את השפע שיורד מן השמיים לסוכה. כל כך יש שם אור גדול.